אלי, סליחה שלא, אני עושה פה את המטבח, תגידי, את פשוט עם הקלפים? איוה. של העתידות? כן. אז תקראי לי, אכפת לך? אני רואה פה שיש לך, יש לך בעיה של העצבים. אין לי שום בעיה של העצבים, סתם בגלל שיש להם. סליחה, עוד את רואה משהו ש... כן, אני רואה פה, בטח שאני רואה פה הרבה דברים. מה את עושה, מה זה? אני רואה פה שאין לך כסף לשלם לי, צריכה לצאת עם משהו, לא? אבל זה, יש לי, זה שעון נגד מים, אני לא יודע לשחות! ערב טוב, ברוכים הבאים. אני לא יודע בעצם, אולי בעצם אני כן יודע, ואני בטוח שאתם מכירים את ההרגשה הזאת שרודפת אותנו מהיום שבו אנחנו לומדים לנהל את חיינו ועד שאנחנו מחזירים ציוד. יום יום, שעה שעה, אנחנו חיים בתחושה, באמונה, בתקווה, שהנה, הנה, החיים האמיתיים נמצאים שם, מעבר לפינה. והנה עוד מעט אתם עומדים להתחיל באמת, שרק אם נגמור לשלם את החובות, שרק הילדים יגדלו, שהנה מיד אחרי שנסיים את הפרויקט, שבסוף האביב, שבתחילת הקיץ, החיים האמיתיים, וואלה, יתחילו. ולמה אני מספר לכם את זה? כי בשבוע, בתחילת השבוע הנוכחי, ישבתי בטברנה קטנה באתונה, כמה מפתיע, ומעל הבמה, מעל ראשם של הנגנים, ומעל רחבת הריקודים הזהירה, צד עיני שלד עץ קטן. באפלולית של המקום, ככה ומהמרחק שבו ישבתי, היה לי קשה לראות מה בדיוק כתוב בו. ורק קמתי לרקוד בפעם הראשונה, יכולתי לראות בבירור. והיה כתוב שם כך ביוונית, האושר ופטה מורגנה. ולכן, כך עיניים, ורקוד את החיים כאילו אף אחד לא מסתכל. קצר וקולע. ולמי שצריך הבהרה, נאמר שכולנו נוסעים על דרך התקווה אל האושר במטרה לפגוש בו בסוף הדרך. ולא מבינים למעשה שהאושר, האושר הוא חזיון תעתועים. הוא הרואה ואינו נראה, והוא מצוי על אם הדרך עצמה ולא בסופה. ואם רוצים לראות אותו ולחוש בו, צריך לרקוד את החיים כאילו אף אחד לא מסתכל. תחשבו על זה. לחייכם! לחייכם! השנה הוא סוגר 30 שנות קריירה, להמשיך ביצירה חדשה ועשור נוסף מוצלח, כך אני מאחל לו. הוא נחשב ובצדק לאחד מזמרי הנשמה המעטים, הנדירים ממחוזותינו הישראלים, והוא כאן איתנו היום. ואני שמח לארח כאן הערב, אחרי תקופה ארוכה שבה הוא יצא מהמסך, הוא לא לוקח כל דבר, את הצועני הכי תימני שאני מכיר, אבנר גדסי! מנגן ושר חלומות קטנים בלילות העיר הגדולה עליי מדברים בגשם ועננים מילים פשוטות פסוקי אולי
מנגן ושר חלומות קטנים בלילות העיר הגדולה עליי מדברים בגשם רעננים מילים שוטות צוקי אולי קשר אני ברחוב נמר הלילה רב הלילה קר קשר אני ברחוב נמר הלילה רב הלילה קר וזרח כוכב וכוכב דועף ואני הולך וקולי הולך
אבנר גדסי. אבנר גדסי, במחוזת מלהיטיו הישנים, כדאי לכם להישאר איתנו, כי מיד אחרי, שימו לב. עלי חדש! עלי ישן! דה! גרנימני אנימצקי! אבלני אשמנסי! סקודו טרניאם אשפוזני דה! אבנר גדסי! מומי לוי! עצל וסבלי מינל! סמרים אוריגינל! דה! ואם תרצו לראות? את כל הבלוגן! אחרי הפרסומות! אצל פרנס! אנחנו כאן! דה! כרטיס חבר? נה, כרטיס מועדון. דה. המסע להר גם בערוץ 2 רואים שזה תלעד. שלום לכם. אנו עורכים סקר טלוויזיוני מיוחד, האם העבודה שלך משפיעה על חייך אישים? והפעם יצאנו אל הספארי. בוקר טוב לך, אדוני. בוקר טוב. בוקר טוב. הייתי מעוניין לשאול אותך, האם אתה מרגיש שהעבודה שלך משפיעה על חייך אישים? מה זה משפיע? עבודה זה עבודה. אתה עובד, אני עובד. מה זה עבודה משפיע? כן, אני מבין, אבל כמה שנים אתה עובד פה בספארי? מאז שפתחו פה. רגע, ואיך אתה מסתדר בעבודה? תראה, זה עדיף, המדינה על הפנים, כן? כן. אני לפני כן הייתי מובטל שנתיים. אתה עובד הרבה שעות? הבוקר עד הערב. מה אתה אומר? איך מנהל העבודה פה? קוקו, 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 קוקו. מה זה? מה קוקו? מה קרה? לא, המנהל עבודה, אני לא רוצה שאולי אותי מדבר איתך, זוז, זוז. איפה, מי זה? אתה בטוח שזה הוא? 100% הוא? זה הוא! בוא'נה, אני חושב שהוא בא לפה, תברח, ברח, שלא יתפס אותך, תברח, נו, תלך מפה. וואו! אני מה זה פחד? בוא'נה, זה מנהל עבודה, יפטר אותך. למה מיהו? למה מיהו? די, תירגע, תירגע, לא צריך להתעצבן. לא קורה. הלו! מה, אתה מטורף? אתה רוצה שעיפו אותך מפה? מי עיפו אותי מפה? למה מה? קרה לך? לא נורמלי. מי עיפו אותי? תבוא לך. מה איתה? לא נורמלי. מתנהג כמו איזה... טוב, תעשה לי טובה רק. נתקעתי בלי כסף, אתה יכול להלוות לי אולי קצת. אין לי ארנק פה. אני גם עובד, הוא בן אדם, אני אבדוק. בסדר. אולי יש לי כסף, רגע. מה? לא, אין לי, אבל בוא תעלינו, יאללה, נקח את הביתה, בוא. איזה גבר אתה. יאללה דיו, אם נחלדינו. תודה רבה, תודה רבה לינון ודורון. מדי שבוע כמעט אנחנו מרפרפים ככה נוסטלדית קדימה ואחורה בשנים, נעצרים בשנה מסוימת, מתרפקים עליה בצליל ובתמונה. ובריפוף השבועי נעצרה האצבע שלי הפעם על שנת 81. או, זו הייתה שנה שהפוליטיקה רעשה וגעשה. שנת בחירות. במאי 81, עם תום מערכת בחירות סוערת, זוכה הליכוד ל-48 מנדטים, המערך ל-47, מספרים שהיום הם רק יכולים לחלום עליהם. באותה מערכת בחירות לוהטת וטעונה, מסעיר דודו טופז את המדינה עם פליטת הפה שלו שנכנסה להיסטוריה, כשאמר צ'חצ'חים במסגרת תעמולת הבחירות וכיוון לצד הימני של המפה. בשלהי 81 מסיימות את תפקידן בזירה הפוליטית במזרח התיכון שתי דמויות מפתח. משה דיין נפטר בגיל 66 אחרי מערכה ממושכת, ונשיא מצרים אנואר סאדאת נרצח במהלך מפגן צבאי במלאת 8 שנים למלחמת יום כיפור. במאי אותה שנה משמידים מטוסי חיל האוויר את הגור הגרעיני של עיראק. והשלאגר הבידורי, הבימתי של אותה שנה, הוא יורדים על השבוע, בהנחייתו של ירון לונדון. ולונדון משוחח באחד ההופעות עם פנינה רוזנבלום, ופותח את הרעיון שלה בשאלת מחץ ושואל, מדוע את חושבת שאת חשובה בכלל? יש בארץ עוד בחורות עם שדיים עומדים. פנינה רוזנבלום לא נבהלת מההתקפה הלונדונית, ועונה כשמשאירה מבט ולא מנידה אף אף. תלוי כמה עומדים. לונדון קצת נבוך, התקשה לאורך כל הרעיון לחזור למיטבו, ורוזנבלום לעומת זאת סחטה תשואות מהקהל.
בואו נתבשם עכשיו מניחוח התקופה ונראה קטע מפרסומת מתחילת שנות ה-80. פרסומת לעוגות. נוכל לראות שם את דובי גל, חלי גולדברג, צעירי ב-20 שנה. את משה איש כסיד זל. וואלה, נתגעגע. בשקיקה! המלך יגיע תוך שעה. אם אין כיבודים, אנחנו עבודים. מה לעשות? עושים עוגות? אין בעיות. איזה ריח נפלא. העוגה כבר מוכנה. זה טעים לו. את אפית? כן, אדוני. אני עזרתי לה. איזו אישה, גם יפה וגם מופעה. ומה במוסיקה של שנת 81, התגלית הגדולה של שנת 81 ברוק הישראלי היא טיסלאם, שזכה לפופולריות עצומה. סטיבי וונדר חוזר לכבוש את מצעדי הפזמונים עם אלבום מצוין. על הדבש ועל הרוקץ ועל המר ועל המתוק כתבה והלחינה בשנת 81 נעמי שמר, שיר שהפך לתפילה, להמנון, והוא זה שיפתח לנו מחוזת להיטים בולטים מאותה שנה. על הבמה, נאוה, סגיב, מני, אדי ושי. לקח לי את השם ורק ספק השארתי הותרת אותי השם בתוך מרוץ ברוח ורקנות שטוחה כל שנותר עצב לי את הרגע בחר בתאווה ייחד לי את השמש אתמול יש אין מחר השארת אותי רעוע, השארת אותי פגוע, על סוף האם של דרך ממוצא. היש סיכוי שאותי את זוכרת היו לנו זמנים יפים אם תזכרי אותי סיוון אם תקדישי לי קצת זמן עכשיו כשאת בחק מכאן אם תזכרי אותי סיוון עכשיו שאתה חלק מכאן
מנותק ולא שמע על חום ומחנק שם שמן טוב לא טוב משם כל כך קשה בא לרדם הייתי אליי בין השיחים הייתי אליי כשהם נחים הם לא אוהבים היא אוהבת רק רדיו חזק אוהבת רדיו רדיו חזק אוהבת, רדיו חזק אוהבת שמנגן מכסת and they all will be at the weekend and they want to make the best and they just celebration just for the men And you all agree it now Everybody see with me On the day we get to be Happy birthday to ya Happy birthday to ya Happy birthday Happy birthday to ya Happy birthday to ya Happy birthday Al kol eleh, al kol eleh Shmon ali eliyato להקת הבית שלנו. הוא צבר קילומטראז' גדול בהופעות במונים ועל הבמות, אבל אני יודע, אבנר, אני יודע שההופעות שהוא הכי אוהב, שאתה הכי מקייף, בחינם. זה ההופעות הלא רשמיות. ככה, בין חברים בחפלות, אני רוצה להציג בפניכם עכשיו שני קטעים נדירים. ישן חדש, משני מפגשי חברים כאלה, שאבנר אוהב לנצח עליהם בשעות הקטנות של הלילה. הראשונה משנת 81 במפגש חברים מאולתר בלונדון, והשנייה צומה בשבוע שעבר על ידינו כאן בתל אביב, בערב שאבנר קורא לו ערב ירוק. הוא יושב על הרצפה, מחזן, רועס גת, מעשן נרגילה, ושר יחד עם החברים. בקיצור, דרוויש אמיתי. מיד אחרי האתנחתא יהיה כאן אבנר גדסי, מחוזת נוספת של להיטים משנים ויפים וסאבלימינל עם להיט שמשגע בימים האחרונים את בני הנוער וכל מי שיש לו ראש צעיר ואם
אם במקרה תהיתם לאן נעלם רב מלצרי מוריס, אז חקירה קטנה גילתה לנו שהוא מבריז לנו ומחלטר וממלצר בבית הסמכות של רסיטל תל אביב. מוריס? ענת? פבל. פבל? תימור. אושר תימור? מילה. מילה? מלצרים, מלצרים. חזרנו, סיפרנו לכם שתפסנו את מוריס מחלטר, אה? עקבנו אחריו, והנה לפניכם התוצאות. יוסי, אני פרה? מוכנים. כל המצרים? בוסואר? ענת? פבל. פבל. אושר תימור. מילה. מילה. איציק. איציק, תחייך טיפה. יעקב. תיישר את הפפיון, יעקב. את הפרפר. יפה מאוד. בן שמעון. בן שמעון, אל תחייך יותר מדי. שלום. שלום, מורי. בן שמעון. היא תכניס טיפה את הביטן, תודה רבה. שמעון. סילנס, כל המצרים, מוכנים, בהקשבה, סונטר למעלה. אני מקווה שאין פה אף אחד ממס הכנסה, כי אני נמצא פה בלי ידיעתו של שמעון פרנס. שמה זה פרנס, פה באולמי רסיטל זה פרנסה, ואני לא רוצה שכולם ידעו, ולכן זה צריך להיות סוד בינינו. שימו לו, מלצר טוב זה מלצר שרואה ואינו נראה, זאת אומרת אינוויזיב, זאת אומרת לגשת לשולחן לפני שאתה מגיע ולהסתלק לפני שאתה חוזר עם המגש, או שכן או שלא, לפי הצורך של אותו מידע. צריך להתחנף למי שמשלם, מגיע לו יותר. ולכן, היום אנחנו עושים בשיטה שהיא לא רגילה, אנחנו לא מגישים אוכל, אלא קטרינג. שזה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה בעצם בדיוק אותו דבר. אם יש שאלות, לא צריך לשאול. ואם אתם רוצים להשיג אותי, אם אין אני לי, ניתן להשיג אותי בנייד או לשלוח לי פאקס. ואני מקווה שהכל ברור. תודה על ההקשבה, ועתה לעבודה. כל המצרים, קדימה לעבודה. אתה הולך ימינה, אתה שמאלה. בבקשה. אנחנו עוד נתחשבן עם מוריס. אתם יודעים, מוזיקת ראפ וראש של טברנה הם לכאורה ניגודים מוזיקליים מובהקים ביותר. מודה. אבל מצאתי לנכון להביא את השיר הזה לדל את העמות של המקום הזה, בגלל המילים החזקות, בגלל הפופולריות שלו בקרב בני הנוער, ובגלל שחשוב שהוא ייחשף לאוזניים נוספות שאולי שומעות רק צד אחד של המפה המוזיקלית. הרעיון, אתם יודעים, הוא לקרב בין הטעמים השונים. מילים קשות, מצליפות, מילים כדובנות יש לו לשיר, ובפזמון החוזר הוא אומר כך: אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום, יום עובר ועוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. הזמן עוד לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר, ורק המנגינה היא שחוזרת. אין לי ארץ אחרת. רפ של סאב לימינל והצל, יחד עם מומי לוי, שקולו את הפזמון. כן. האור מציון, סבלימינל הצל, 2001, אז
טוב, כי אנשים לא מבינים. אני לא מפסיק, ממשיכים. הכי עצבני, ישראלים עצבניים. כבר אלף בשטח, אחי אני נלחם רק לספק את החשק. נושא עליי מילים כאילו נשק. עוד דף ונסיים את הפרק. מתי נפסיק לחיות על הכאן? שנה למה לי מתחילת חודש ועד המדינה מתנדנדת כמו סיגריה בפה של ערפאת. כולם רצים עם הצד, רוסיות צורכות פלט. צדק עליון מעוות נעם, מהדת הסוכר חופש מקלט כי בגונסק יש פנק. מה קרה? משק מושמד, הכל חובבני, מה שנוצץ הפך להיות מד. What the black cat, מה פה קורה פה? אם משהו עובד תראו לי איפה. אני חי מיום ליום, שום מקום, יום עובר מאוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. שום דבר לא השתנה כבר, שעון לא נעצר, שעון לא נעצר. עוד מעט יבוא מחר, עוד מעט יבוא מחר. אתה מנדין החוף דרך, אני יום לא נעצר. מה מתאפרים כמו 69, היום כן משתלם הפשע. אני מסתובב ברחובות, מחפש אבל הכל חוזר חביבי כמו תקליט צרות והאינפלציה גם אינפלציה מחיבה כמו אפילציה. מה זה אינטגרציה? שיטה מניפולציה. עכשיו חכה שמשהו יפסיק את הכאב כמו כדור 9 מילימטר בתוך הלב. ואנחנו מטרות נאות, אין שטרות, אין בעיות, שטויות, הבטחות במים, מכתבות חולפים בעיניים פתוחות לרווחה. פאק משרד הרווחה, לחם עבודה, תמונות מחול, סירנות ועיריות אפילו בשכונת הלב. עבדו כל התקרות, יורד על המלביים אליאנה. הנה זה בא, ניבה. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום. כמה מאוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. שום דבר לא השתנה. שעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר. תשאל אותי לאן הגענו, בשום מקום חי במדינה בלי שלום. כולם טובעים בתוך הלום, נופלים ולא רואים סוף לתהום. אבל המאבק נמשך, רגשות השם על כל דם שנשפך, על כל חף מפשע שנרצח, כל חייל שנשלח, כל אח שלא נשכח, כל מנהיג, כל טעות קטנה שעושה עם שלם מופר, כל מפקד מודח זה עולם מלוכלך, ולא כל צעד שעושים תמיד מוצלח. במסע מפורף בין מתח למתח, וכאן עוד מנסים לדבר ללב שלי שפר. אני כלוא בתוך צינוק לבוש מדים ירוקים, שומר על עם שיורק לי בפנים. מוקף בחברים, החולים סרטים, קוד של מלחמה יורדים והפסים יורים. זאת הפכים בתל אביב הפכו לג'ונגל מבטון, והחזק יותר שורף, נכון? זה העיקרון. אחי אקדח נשלף מהמותן ואין כאן היגיון, כי אנשים מתמלאים עופרת פה את עיפרון. ואני חיילים מיום ליום, הרעיונות עוזלים, אין אוכל לתת לגוזלים, וכולנו אנשים, כולנו אשמים, שהמצב על הפנים, מבינים? אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום, יום עובר מאוד יום בא, שום דבר לא השתנה, שום דבר לא השתנה, שעון לא נעצר, שעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר, עוד מעט יבוא מחר. הצל ומומי לוי. קובי. כן. בן 23. נכון. תסביר לי עד כמה, לא באמת, אני רוצה להבין עד כמה מוסיקה שצמחה ברחובות של ניו יורק, מוסיקה שהיא חלק מההוויה התרבותית האמריקנית, עד כמה אפשר לעשות להתאמה למציאות ישראלית ולהוויה הישראלית ועוד בעברית. זה נשמע כמו אולי חיקוי נכון?
לא, בכלל לא. אני אגיד לך מה, ראפ בשביל להיות אמיתי ואותנטי, צריך לדבר, הראפר צריך לדבר על מה שבצלחת שלו, ומה שהחיים שלו. אז אמנם אני לא מדבר על שוטרים לבנים שרצים אחריי ברחובות ואיך שאני מכור לסמים בכלל, אבל אני מדבר על זה שחבר שלי היה שבוי בלבנון, שעוד אחד מהשכונה שלי נהרג, ושאוטובוסים מתפוצצים לנו פה, שאנחנו כולנו חיילים, זה מדינה של חיילים, ומה שעובר עלינו ביום יום שלנו כישראלים יכול להיות יותר קשה מבחינה מחייתית מאשר כל דבר אחר בעולם. אני מודה שמשהו לא מסתדר לי בתפיסה שלך ותעזור לי לעשות סדר. Okay. כי השירים שלכם מדברים על, על חזרה למקורות, על, על, על חזרה לשורשים היהודיים. אתם אפילו יוצאים נגד, על, נגד זה שהנוער מתרחק מהשורשים היהודיים. Yeah, ומה שאתם עושים למעשה, זה להשתמש באופנות מוסיקליות מחוץ, בדברים שהם אולי הכי רחוקים מהשורשים שלנו. אני אעשה כל מה שצריך לגרום לכל האוזניים להקשיב, ולהתקע על פזמון, או להתקע על איזה ריף גיטרות, או להתקע על איזה משהו, ואז לחלחל להם את המילים אל תוך הראש. ומה שיוצא מזה, יוצא מזה. תוצאות בטח כבר יש. במילים אחרות אתה אומר, הרי בשבילך הוא רק כלי לנסות ולקרב את בני הנוער אל השורשים. בדיוק, המוזיקה בשבילי זה אמצעי, מטרה היא להעביר את המסר. אתה מתחבר לרב? כל מוזיקה שיש בה נשמה, אני מתחבר אליו. אני גדלתי ברחוב, מה זה בגבד? גדלתי בשכונת התקווה, זה הרחוב. אני שמעתי אותך פעם מצטט, ואפילו תפסתי את העיתון, וכתבתי לי כאן כמה שורות מתוך רעיון איתך. הוא אומר ככה, אני הייתי ילד פרא בשנות ה-70. פיזרתי כספים על חברים, על נשים, על ביקויים, לילות של, שיר, של שירה, של שתייה ושל עוללות. תקופה מוטרפת. אני לא מצטער אגב. לכן אני רגוע היום, איש בית, איש משפחה. מתי נפל לך? מת על האישה והילדות. זה הקטע. שהיום, ברוך השם, אני רגוע. מתי נפל לך? שום דבר לא יכול לשגע לי את הראש. לא סמים, לא בחורות, לא בלונדיניות, לא ג'ינה, שום דבר. ברוך השם. מתי הפסקת לשחק אותה אלביס? אני אף פעם לא שחקתי. נולדתי אלביס. שחקתי עוד פעם. כמה ילדים? ארבע... יש לי שלוש בנות ובן. מי עוד שר מהם? מבן הקטן שבן שלוש, ועד מור שהיא בת 13.5 שהיא נמצאת פה. אם אתה מצליח להוציא ממנה קטע, חני פברנה של שנה. מור, תקומי שנראה אותך, מור, לפחות שנראה אותך. שנה, חני פברנה. קנית את הברנה של שנה, אם אתה מצליח להוציא מן הקטע, חייב להוציא מן... אתה קונה את עולמך. אנחנו לא נביך אותה עכשיו, אבל, אתה תעודד אותה להיות זמרת, ללכת בדרכך? לא בזמן הזה. היא צריכה ללמוד את הדברים שלה, את הבית ספר, את הצבא. הכל זה צריך לבוא מאליו. אני פשוט חושב, אני פשוט כמו אבא שלי. אין מה לעשות, אבא שלי היה לוקח אותי ביד, לג'עלה של יום שבת, אותי פה בצד ימין, ואת... את אח שלי, הבן שלי, אח שלי זאב, בצד שמאל, היה לקח אותנו לג'עלה, כמו שאתה רואה ישיבה כזו, והיה יושב ושר, ואמר, תן קטע, תן קטע. אז אני לא עושה לה את זה בעדינות, אתה רואה, אני לא... עכשיו שאמרת שאתה איש של בית, ושהתיישבת ותפסת פוז הנכונה, אתה גם... אני אוהב את החיים. אני יודע, אל תספר לי, אני יודע... אני מאוד אוהב את הכיף. עכשיו אני רוצה שתשאיר לנו שיר שאני יודע שמישהו בחלונות הגבוהים, הכי גבוהים, מת על השיר הזה. אני רוצה שתקדיש לו אותו. השיר הזה מוקדש לאריק שרון, פשוט גונבה, גונבה שמועה לאוזניי ולאוזני שמעון פרנס, שאריק, ראש הממשלה המכובד שלנו, אוהב את השיר הזה. הגברים בוכים בלילה לא, לא נשמע קולם. הגברים בוכים בלילה בכי נעלם. הגברים בוכים בלילה אין מה להסתיר למומים. מי אשר שילם ויוקר אין לאריק מחיר. לא, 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 לא.
עדיין לא סיים, כי אני רוצה לבקש ממך עכשיו לשיר את המילים המקוריות של השיר, כפי ששרת אותו אז במועדונים הקטנים לפני כמה 10-15 שנים, כפי שמני קוממי כתב אותו. איך שאתה אוהב. איך שאני אוהב. הלילה אצל הצועני. בלילה אני שואל עלייך אצל אתם אני. אני שואל וכל עונה לי אבנר לא רציני. בלילה אני שואל עליך אצל האדמוני. אני שואל וכל עונה לי אתה לא רציני. אל תאמינו לו, הוא הכי רציני שיכול להיות. מיד אחרי הפסקה, הפסקה לטעימות, תוכלו להתענג על מחוזת נוסטלגית יפהפייה מלהיטי אבנר גדסי. תפגשו כאן את קוראת העתידות בכל חלקי הגוף, הלוא היא לילה מלוחיה. אל תשאל אני במה התחלתי לקרוא. מה? אני אתן לך רמז. במה את הולכת לקרוא? 75 בי. מה מה? בחזיות. אני התחלתי לקרוא בחזיות, ואל תשאל של מי גם. חכה, אחרי התרסומות, אגיד לך בחזייה של מי קראתי. אסתנה. בשבועות האחרונים, אתם יודעים, העולם כולו מחפש בן אדם אחד, בן לדן, ועדיין ללא תוצאות. אז ביקשתי מהמומחית שלנו לענייני מיסטיקה, לילה מלוחיה, זאת שקורית בכל איבר בגוף, היכן נמצא אוסמה בן לדן, אה? איך סעלק, יא מימי. אני רוצה להגיד לך, אני יודעת איפה הוא נמצא, מימי. אתה לא תאמין איפה הוא נמצא. איפה? איפה המקום שבחיים לא יחשבו לחפש אותו? איפה יש מקום שיש בו אלפים של אנשים שנראים בדיוק כמוהו? איפה? ראש העין. הוא עכשיו נמצא, יושב אצל מזעקי במסעדה, שעושה מרק רגל. שלא תחשבו שאני רוצה לפגוע בתימנים, חס וחלילה. בעלי גדעון תימני. הנה, אבו כל היום מחזן גרט, רק סקס בראש שלו. כל היום אני אומרת לו, שנים אני אומרת לו, גדעון, בוא אני אפתח לך בקפה, אפתח לך בקלפים. אומר לי, תנסי לחדר, אני כבר אפתח לך. לא, לא, חזייה, חזייה, חזייה שלו. עכשיו אני בזכותו קיבלתי ממנו השראה. אני התחלתי לפתוח בחזיות. יש לי שיטה. אני ככה באים זוגות, אני לפי הדרך שהגבר פותח לאישה החזייה, אני יודעת איזה טיפוס הוא. עכשיו, אם הוא מהל לי שבאים החזייה ופק ביד אחת, את אומרת, בוא נזם אני הוא. הוא מתוחן כל היום. אני הכי אוהבת את אלה עם המשקפיים. שאיך שהוא נכנס איתך למיטה, הוא מוציא המשקפיים, שם על השידה, ואז שעה הוא פותח הכפתורים של הסיפית. תדע לך מימי, אני רוצה להגיד לך, אני התחלתי לפתוח גם את הרבה מפורסמות באות אצלי, אני רואה להם בחזייה. מי למשל? קוראים לה פמילה אנדרסטון עם הסיליקון ככה, שלחה לי החזייה שלה, אז אני קראתי לה בעתיד, קראתי לה זה, אחרי יומיים היא מתקשרת אליי, אומרת לי, גברת לילה, זה לא היה אמיתי מה שקראת לי. אמרתי לה, גברת פנדרסטון, גם החזה שלך לא אמיתי. זה לא היה אמיתי. רק רציתי לשאול אותך, מימי, אתה, איך אתה פותח חזיות, בדוח או בסיבוב? אבו סעין אקנר. מירב ארון! ריזה, ריזה! ריזה,
תחילת דרכו של אבנר גדסי בחברת תקליטים יפואית קטנה ליד מגדל השעון שנקראה פעם, מי שזוכר, קוליפון. אחר כך קראו לה האחים אזולאי. חברת האחים אזולאי כבר לא קיימת, וחומרים נדירים שמצויים ברשותם, שעשויים היו עם השנים בין דורש פשוט להינזק ולהפוך לבלתי שמישים, ולכן אז יפה עשו יוזמי הרעיון לתעד שוב ובאיכות של דיסק את כל אותם הלהיטים הראשונים והבתוליים של אריק. ומי הם יוזמי הרעיון? מי? מירו את עדן. יפה. שהם חברת הפרעה שמגיע להם כל הקרדיט וכל הכבוד להם, וכפיים בשבילם רבותיים. בימים אלה ראה אור האוסף השלם שלו מאותם שנים, אנחנו נבקש עכשיו מאבנר לחוז לנו מחוזת להיטים יפה מתחילת דרכו. אליה קראו לי, מתוך
סיפרנו לכם שמוריס לא נמצא כאן היום, אבל מצאנו מי שיחליף אותו. רבותיי, קבלו את הטבח החדש שלנו, אלי אזולאי. השם זה אלי אזולאי, לא אלי אלי, עם הדגש על האלי מחירק בראש מילה, בקפת כיכר לו. איך האוכל מרוצים? הסוד של האוכל שלי למעשה, זה העובדה שאני משתמש רק במוצרים אורגניים. רק אורגני, עגבניה אורגנית, מלפיפון אורגנית, חצילים אורגנית, אני אפילו מנגן באורגנית. עכשיו, בלי כימיקלים, בלסדה, בלגו על נפש, ואשתי שולי, האם מעשו לי? שולה, לא אכפת לה, יוכל לי בלגו על נפש, דקוד, זנקפוד, אבורגרים, ואני אומר לה, שולי, זה לא טוב, נפגע לך באינטליגנציה, ובאמת היא נהייתה טבעה לגמרי. היא כזאת טבעה שהלכה לעשות מבחן פסיכומטרי, היא חייבת להם 400 נקודות. מה, לא, רגע, אני לא מבין. רגע, רגע, עכשיו לא. היא עושה לי כאלה בושות, שמה, איזה בושות. הנה, השבוע התקשרו מהטלוויזיה ארז טל, אמר לה, שלום, מדברים מהכספת, אומרת לו, כספת, אנחנו לא צריכים, יש לנו סורגים. והיא מדברת לילד שלי כאילו הוא מטומטם, הבן ביקש ממנה שהיא למעשה תקנה לו חולצה של הקוסט. אמר לו, בסדר, קנתה לו ברחסמה, חיקוי. במקום זה, קנתה לו עם הזה של הקריש. אז לא, הילד נעלה ואמר לה, אמא, לקוס זה לא זה, לקוס זה עם טליני. היא אומרת לו, מה אתה רוצה, היה טלין, הקריש אכל אותו. רגע, ואיש לא, אם אני כבר חיכיתי 3 שעות, אני אגמור. מה זה? עכשיו, מה זה? עכשיו, עוד דבר שמיעה, עוד דבר... אני אפטר אותך. מה? אני אפטר אותך. סלח לי, אבל... אני רואה אותך מרבע מטר, אני בלי משקפיים. עכשיו לא באמת, רואה פה רק קרחות. מה זה, מעלה הקרחות או בטברנה? שולחן של קרא שם, עכשיו תקשיב. מה אתם תראים מי צוחק, ממש מחזה לשיער. ועוד שמו אותו לידה מה זה קונטרסט, לא עליך, לא באופן אישי. תן לי גמור. עכשיו, עוד דבר שמאוד חשוב בבישול שלי זה הכשרות. אני מאוד מקפיד על כשרות. אבל היום האנשים האלה הם חשמה. הנה, הייתי השבוע במשעדה לא כשרה, לא אכלתי כלום נשבע לך, רק כשאני ישבתי. ואחד לידי, הוא עם מרק פירות ים. אתם יודעים מה בזה? אין להם של צלופחים, קורקבנים של תנינים, ג'יפה של צוללנים. בסוף עוד הוא צועק, מצר, יש לי זבוב במרק. אתה נגעל, תגיד אותו שהזבוב לא יקה. מה זה, יואה, בוצה. תודה רבה לך. מה שאלת אותי על אשתי? איך אתה לא מתבייש לדבר עליה ככה בטלוויזיה? אתה לא מפחד? מה מפחד? היא יכולה לראות, היא לא תבין כלום. אתה מדבר אליה רגיל, היא רואה אותך בעיניים שלה ככה. עכשיו בשולחן חיפה המצלמה, אני רוצה לתרגם לאשתי שתבין בשפה שלה. שולי! היה מי עוד אקזוטי להיות פה. מה חמוד שלי, להתראות לכם. סימון, אני אבוא בהזדמנות אם אני אוכל להגיע, אם לא, אני אבוא. ביי חמודי. אתה תראה לי, עידן, עשר מאור, אני אומר, סימון, אני מחכה לך. רן לוי. רן לוי. האמת, גיליתי אותו די במקרה. כמו הרבה דברים טובים שקורים שלא כמתוכנן, ככה במקרה. ומאז שהכרתי אותו, אני מקפיד וחוזר אליו. הוא טיפוס מיוחד במינו. ואני חושב שכדאי לכם מאוד להכיר אותו, כי אני לומד ממנו הרבה על החיים ובכלל, והכל על דרך החיוך והסיפור. הוא, שקוראים לו ניסו, הוא מוסכניק, ואתם, ואני, והסיפור. וכמובן, אבנר גדסי, אם נפרדנו כאן, מיד אחרי האתנחתא. זוכר אני הייתה דומה